שלום לכולם, אני שי צברי. אני נותן לכם פה סרטון לגבי מגנטים. אני מזכיר שתהיו מנויים ביוטיוב, תנו לייקים, יש לנו קבוצות מסגרות לחובבים בוואטסאפ, יש מעוניין דרך מספר הטלפון. טוב, פה אני ניסיתי לעשות מכשיר אחרי דיון בקבוצה ניסיתי לעשות מכשיר למגנטים לאיסוף ברגים וכיוצא בזה מסמרים. התחלתי לעשות, מתברר שכבר יש סרטון כזה ביוטיוב. במקרה כיוונתי לסרטון הזה, לקחתי מגנטים של ארדיסק של מחשב, ניסיתי לעשות את זה, לא הצליח. הוספתי מגנטים של מיקרוגל, זה עושה משהו, אבל אני עדיין לא מרוצה. תסתכלו פה, זה בעצם פלטה מחוררת, מגנטים עליה, מוטני רוסטה שלא מושפע מהמגנטים. לקחתי פה פלטה מתכת ותשימו לב, זה בקושי תופס, אבל לא רציני, תופס 2-3 ברגים. לקחתי צינור פלסטיק ישמש כבידוד, ועדיין לא עזר. אני אמשיך הלאה, חייב להצליח באיזשהו שלב. טוב, פחות יורד גשם, פה אני לוקח, אני אדבר קצת בקול בגלל הגשם, לוקח צינור 4 צול של ביוב, 4 צול של ביוב, חותך ממנו חתיכה. פה יש לי מכסה צהוב, אני מלביש אותו על הצינור. זה בלחץ, זה בעצם מכסה שעושים ביוב בבתים, אז זה מכסה זמני כדי שלא ייכנס לכלוך לצנרת. פה אני אשים את המגנטים ונמשיך. פה בעצם החתיכה מוכנה, פה המגנטים, אני לא יודע אם צריך את כולם עכשיו לאחר השיפור, אבל מכניס את הקרש בצורה כזאת. אני מזכיר לכם, זה בעצם פקק של ביוב
ברגע שרוצים, מרימים, מורידים, מרימים, מורידים. אני אתן פה דוגמה. תפס את הבורג, תופס אותו טוב, אין מה לומר. וברגע שאני מושך, הופ, נפל הבורג. מושך את המגנטים, זה המשחק שיש לי. הפלטה של העץ תוקע על המסברים, תפוסה, חמישה מסברים מסביב, תפוס, וזה החופשי בפנים, אין שום בעיה. פה סיימתי את המכשיר, חבר'ה, סיימתי את המכשיר, תסתכלו, פה סגור עם ברגים, שמתי פה שייבה, צינור חצי צול מקולטים, השייבה גם מהזבל, חבר'ה, הכל פה מהזבל ממש. ועשיתי פה מנגנון, תסתכלו, עולה יורד, עולה, יורד, עולה, יורד. אם צריך, אני כופף את זה עוד טיפה, זה יעלה עוד יותר. אין לי שום בעיה. פשוט מאוד. ומיד אני אדגים. פה, נפלו לי ברגים פה. אם תסתכלו, אני הופך את זה. אסף, מלא לכלוך. תסתכלו, אני מרים, הופ, הכל נופל, אין פה חומות. עוד פעם, מרים, תיק, פשוט מאוד. תסתכלו איזה כמות, אין שום בעיה, אוסף חופשי. רואים, אסף, נתק. אוסף, מתנתק. חבר'ה, אפשר להעתיק את זה בקלות, אני לא צריך את זה ארוך. אני נופלים לי ברגים, נפלו לי פה, אוסף אותם, באמת צ'יק צ'ק. תהיו מנויים, תנו לייקים, והשם בעזרכם.